someone, I am someone. היי בנות, אז כמו הסרטון הקודם שצפיתן בערוץ, למי שלא צפתה אני אשים לה קישור למעלה, עם נטע ברזילאי, ציפורניים בהשראת נטע ברזילאי, בעקבות הסמלה מהממת שהיא לבשה באורוויזיון, החלטתי שאני עושה גם תוספת עם קובי מרימי, גם לפרגן לו על השירה המדהימה שלו, על ההופעה המדהימה שלו, שהביא לנו רק גאווה, ולא מעניין אותי באיזה מקום הוא הגיע. זה היה פשוט מרגש, ואני בטוחה שתסכימו איתי. אז כמו עם נטע, מה שאני עשיתי גם סקיצה, הכנתי סקיצה, לפי הביגוד שהוא לבש, וממש הסתכלתי על כל הפרטים הקטנים. יש לו כאן בכתפיים, אם אתן יכולות לראות, בד עם כתיפה. וממש אהבתי את זה, כי יש לי כתיפה לציפורניים, ופעם הייתי עושה עם זה המון קישוטים לאירועים, ואז אמרתי שאני אעשה את זה בעצם בגודלים, וככה אני בעצם הולכת לבנות את כל הציפורניים, גם עם משפטים שיפיינו מאוד את השירה שלו, עם someone ועם coming home. את התמונות כמובן הוצאתי מהאינטרנט, גזרתי אותם, עשיתי אותם בקטן כדי שהם באמת ייכנסו לי לציפורן. אותן אני בונה בג'ל, ואת כל השאר אני בעצם אורחת לק ג'ל ומציירת. אז יאללה, בואו נתחיל. אז מי שראתה את הסרטון הקודם, בדיוק אותו דבר אני הולכת לעשות. אני בעצם מדביקה בג'ל את התמונות, את המוטיבים שאני רוצה, ובונה מעל בג'ל בנייה. באגודל אני שם לה טופ, ללא נטרול כמובן, ושמה את כל הכתיפה, בדיוק כמו שאני עובדת עם נצנצים. ותראו איזה מהמם, זה יוצא בדיוק הבד שתפור לקובי על הכתפיים. פעם היינו עושים את הקישוט הזה המון, יש אותו בהמון צבעים. נוכח לסצל התכונה.